עידית. גיל. 47. 50. ושש ושלושה חודשים. טוב לך? נעמי שחר. אתה מזהה אותי? בן בסט עם הקף באמצע, מירב בליוד. פסקל בוריה, בת 46. ב-21 חודש. גיל? למה את טוענת? גרושה. פלוס אחת. ג'וי, ילדה שלי בת 6. אין ילדים, אין הריונות, אין הפלות. תסמינים מיוחדים של גיל המעבר. גלי חום. אך, גלי גיל, גלי חום, אני נשרפת באש הגיהנום, חם לי, אני מתה. הזעות באמצע הלילה. You know, from nowhere. חוסר ריכוז לפעמים? תרשמי, תרשמי. לא יש שינה, לא מצליחה להירדם. שום דבר לא עוזר. התעוררויות מכל רחש קטן? לא אמבטיות, לא אמבטיות קורקום. הולכת למקרר, אוכלת כולו, חוזרת למיטה. אולי אני פשוט מוטרדת. ויש עוד איזה עניין קטן ש... עם כל הכבוד, אני לא יכולה לדבר עליו. Too embarrassing, honey. בלי שום ספק, המערה החשמלית כבר לא חשמלית. יבש באופן כללי. הפיוז הלך, משהו קרה שם. ישראל מתייבשת. כאילו החיים איבדו את הטעם, את הצבע. סוג של דיכאון אולי? האם את מצהירה בזאת שהצטרפת לניסוי מרצונך החופשי ובדעה צלולה ושכל תוצאותיו הם בחיי לך בלבד? כן, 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 תקצרי. ייבשת אותי כבר, בואי, אחתום. זה אימא, אני מבינה שאתם עסוקים, אז אני רוצה פשוט למסור נשיקות מסבתא לאברהם הנווה. חנה יוני, מסבתא, ביי. סבח לחיר. עדנה, למה איחרת חביבתי? צריכים לארוז עדיין. הכל יהיה בסדר, גברת נעמי, תראי, הכל יהיה בסדר. יש לנו אחלה תוכנית הבוקר, ואתן תשמענה את המילה אחלה עוד הרבה הבוקר, כי אחלה הם ראשי תיבות, אישה חותרת לעוצמה. היום יוצא מנמל חיפה משט מיוחד, ספינת פאר, שעליה תעלנה 50 נשים נזקקות, ולצידן נשים מפורסמות ומשפיעות בישראל, קבלו במחיאות כפיים סוערות סגנית שר הקליטה עידית לינוביץ'. היי לירון, פתח ערוץ 2. ליבתן עושה תוכנית על המשט. אני מאוד מתרגשת מההפלגה שלנו. כן, בלגן. צריכים עוד לארוז. אני מפליגה היום. עידית, את מספר 4 במפלגה ביתנו פה, כן? ואת בעצם יד ימינו של שר הקליטה רומן קפוליס. כן, רומן, החוליה, הוא פוליטיקאי מבריק. עכשיו אנחנו עומדים לעבור לנמל חיפה כדי לשוחח עם אחראית הבידור על הספינה, הגברת בוריה חצקל. פסקל. סליחה? זה לא חצקל, זה פסקל, וזה לא אחראית בידור, אלא מנהלת שירותי תרבות ולוגיסטיקת אירועים של הקרוז ליין. למה אומרים שטלוויזיה מוסיפה לפחות 5 קילו? באמת, ממי? לך היא מוסיפה לפחות 10. תראי איך שאת נראית. כל הספינה שוקעת לצד אחד. ואתן יודעות מה באמת מדהים, בנות? שמאחורי המשט הנשי הזה עומד דווקא גבר. מיליון דולר, זה הסכום ששיהיה במשט הזה. המייסד והרוח החיה של עמותת אחלה, מתי אייסברג! אני לא שעתה לשום משט ואני לא עושה על זה כתבה. נמרוד. ככה, כי אני לא אזונת יחסי ציבור של הערוץ הזה, אוקיי? אני עיתונאית. גברת בן בסט. טוב, ביי, נדבר איתך אחר כך, ביי. סליחה, דוקטור. איתך. יש לנו כאן 3 עוברים יפים מאוד. כן, שני עמוק. לנשוף, לנשוף, לנשוף. לשאוף. ואל תשכח לבנות, נפגשים על הסיפון, כן?
והעוברים מקסימים. בהתחלקות יפה. לא שאני מבינה רבה למה הוא מתכוון כשהוא אומר את כל הדברים האלה, אבל... ואתה יודע, הפעם יש לי הרגשה אחרת. פושקין? כן. ילנה, סוף סוף. בואי, תעזרי לי עם המזוודות. לא, נמרוד, שיהיה לך את היום הכי שחור בחיים שלך על זה שאני נוסעת עכשיו לנמל אשדוד כמו איזה פאקינג כלבה כדי שסלב סוג זין יוכלו להצטלם על איזה יחת המסריחה מהתחת עם שרי אריסון. את לא יכולה להשאיר אותי לבד בבית. את תסתדרי. גלוריה. ביי ביי. תודה, ואני יודעת שאני לא עושה את זה למען הרייטינג. פתאום. זה הכל למען הנשים, המסכנות האלה על הספינה, שיהיו בריאות, ותאמין לי שאני אטבע בים, ושיהיה לנשים האלה רק טוב. יאללה, ביי. אוהבת אותך. טמבל. אני בועה פסקל, מנהלת שירותים ותרבות בלוגיסטיקה של ההפלגה. ושנית, גאות לארח לכם בארבעה ימים של פן, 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 פן. רגע, סלב בשעה 3. שונית, מראה. מוב. בנות, כפי שאתן יודעות, ההפלגה הזאת היא לנשים מדהימות בלבד. כמוכן. קדימה, בנות, תתחילו לעלות, אני כבר מצטרפת. קדימה. תהנו נשמות שלי. אתה משהו, אתה יודע, אתה פשוט מקסים. איתן, כלומר. באמת, אני לא חושבת שגבר אי פעם התייחס אליהם ככה לפני, ואתה... אתה פשוט רואה אותם. בסך הכל מנסה להגשים להם את כל החלומות הקטנים. אבל את יודעת מה החלום הגדול שלי באמת, גבי? לבנות לנו בית. לך ולי. מה? הבנת, גבי. שעם כל הכבוד לעבודה הנפלאה שאנחנו עושים ביחד, מה שאני באמת רוצה, זה אותך. גבי! אותי? כן, בטח. מה אמרת? שאני רוצה לבנות לנו בית. בית לעמותת אחלה, שיהיה מקום לכולם לשבת ביחד, לשכוח מכל הצרות, מקום חם, מקום... מקום אחלה. תשמרי עליהן, על הבנות שלנו, כן? תשמור אותה על עצמך, גברת לינוביץ', welcome board. כבוד חברת הכנסת. סגנית השר. עם מי יש לי הכבוד? בועה פסקל, מנהלת תרבות, לוגיסטיקה ושירותים. מצוין. איפה הם? מי? השירותים. או, פנים מוכרות. תראו את מי רואים פה. נעמי שחר, טוב לראות אותך. וכמו גם אותך. נעמי שחר, welcome board. ואת חצקל מהשידור, נכון? פסקל. פסקל, יפה, גם את פה. היא בדיוק עמדה להראות לנו את התאים ובמיוחד את השירותים. לא, מה? את ראית שאת כולך... בגילנו אסור להתאפק, זה יכול לברוח לנו? היי, היי, אני גבי ברלב. אנחנו נפגשנו בתוכנית שלך איזה בידור. מה, ממש בועה? נו, תפסיק לדבר כבר בטלפון.
טוב, ביי, ביי. לא עם ישמור, היא בהיריון בחודש רביעי, אתה כל דקה מתקשר אליה. תתחיל לצלם את מה שקורה שם עכשיו. זאת סוויטה, לריסה וענבל. נכון. ולכל אחת מהם יש סיפור פשוט מדהים על התגברות, על קושי ו... וטוב, אני חשבתי שאולי אם אפשר... אם אפשר רק מהר ובקיצור. טוב, אני רק רציתי שתיפגשו ו... אולי אם זה בסדר, אז אולי תמונה קטנה ככה לפני שיצאו לדרך של תקווה ואהבה. רגע, רגע. רגע. סוויטה, תחייכי. כן, לפה. קולט, תקיע אתה פה. עלובי החיים פוגשות את מכשפות מאיסטו. תודה, אוקיי, בנות. תודה, תודה לכולם. להתראות בלב ים. שאף אחד לא תיפול למים, כן? בעיקר. בואו. אני עוד אתחיל ליהנות מזה, אתה מבין? כן, כן. האחרונות הנוסעות עושות את דרכן כרגע אל הסיפור. רוץ, סוף. איך הייתי? היית פשוט נפלאה. אני חושבת שנסחת ביטחון בכל נוסע ונוסע. אני מראה מזל שאת משרת את התפקשו. Get a life? Move. נוסעות יקרות, כאן כשנאה. זה אתה, פעם מילה, פמיניסטי, את חופי ישראל. שיהיה לכולנו אחלה של משל. אני רוצה את הברוריה הזאת כאן עכשיו, שהיא תסביר לי מה זאת השערוריה הזאת, ומי כאן בדיוק חשב שסגנית שר בכירה בישראל תתחלק בחדר עם העוזרת הפרלמנטרית שלה. מה, אנחנו בגולאג? ילנה, את ידעת על הסידור הזה? כן, אידית. אני עשיתי כל כדי שאני אהיה בחדר, לבד. את ואני. איזה הומור, ילנה. מה את צוחקת? נשיא אותה שוב. נו, קדימה! ברוריה. עושה עצמויה. אני מאוד מקווה שאת מבינה שזו עבירה פלילית. כן, שונית, מה את רוצה? בואי, יש לנו איזה מקרה חירום. חברת הכנסת לינוביץ' היא... סגנית שר. סגנית השר, לינוביץ' היא לא מרוצה. בסדר, בסדר, אני עוד מעט בערות. אוקיי, את לא זזה מהחדר הזה, את שומעת אותי? את תאכלי פה, את אשתי פה, את יחלקי פה מצידי. התחייבת, אה? חייבת. ידעת שההפלגה הזאת, אם אני מצליחה, אני יכולה לנסוע למיימי. אני יכולה לראות את ג'וי שלי, אה? אבל היית חייבת להרוס הכל. בוריה פסקל, יש לי חדשות בשבילך. הראשונה שתשמח להתפטר ממך זאת אני. יופי. אז תצליח לך, בסדר? כי אני לא מתכוונת להיות אותה זה כל כך הרבה זמן. רצית להיות נוסעת סמויה? ג'וי את! אוקיי. קטן שקט. לעולם שאתה לא מכובד. שאף אחד לא מרים עליך את הכל. מי את חושבת שאת? שאני מחכה לך, את משרתת שלי, את מבינה? זה הסוף של הקריירה העלובה שלך, גברת חצקל. פליז, פסקל. אני מיד מטפלת בזה. גברתי, האם טוב לי לבוא אחריי? בבקשה. ואת. נו, ילנה, שכחת פה איזה קידבק. תקרי לי קצת מפרש הברונזה. אתה יודע איך אני אוהבת שאתה קורא לי רוסי. איך זה יכול להיות? אין מצב 1.2 אחוז. לא, זה בטח 12 אחוז. ואת פשוט חשבת שיש שם נקודה באמצע. אה? וכמה יש לאורלי וגיא, אה? לא, לא נכון. מה? אני לא מאמינה. אני יושב באולפן ומנגן באורגנית לטלטלים שלה. אני אומרת לך, הפיפל מיטר הזה שווה לתחת. היי, היי, אני גבי, מעמותת אחלה. אני הבנתי שאת עושה את הספיישלי בשידור נוקב? כן. אז אני רציתי לנסות לעניין אותך. זאת זוינגה, ו...
זוהי עלתה מחבר העמים לפני 3 שנים, ואיבדה את הראייה שלה בגלל סכרת שלא תקבל. יקירתי, יקירתי, עם כל הכבוד לזויה, וזויה, אני בטוחה שהסיפור שלך מאוד מאוד מרגש, אני לא... היא לא ממש מדברת עברית. זהו, את מבינה? את מבינה שכל המשט הזה זה מין קרקס כזה של נשים שלא מבינות על מה מדברים איתם, כמה, למה ואיך? והדבר היחידי שמעניין אותם זה פלאשים, כי פלאשים, בגלל שהן מערביות מבחינתם, זה תקווה. כי אם יצלמו אותם, יש סיכוי שיצילו אותן. ואני פד דאפ מכל החרטה הזה. אז אני בחרתי ללכת ולסקר את הסיפור הזה מהצד השני, דרך האלפיון העליון, כי שם לפחות הנשים הרוויחו את כל השקר הגדול שלהן. וואו, אני כל כך לא מסכימה איתך. יקירתי, הן לא רואות אף אחד ממטר, חוץ מאשר את הבוטוקס הבא שלהם ומקסימום אייטם בגיא פינס. מבינה? את חושבת שהיא עיוורת? את עוד לא נתקלת כנראה בעיוורון האמיתי, ואם את חושבת שהחלקאות המתוקות האלה מעניינות להם את הביצית השמאלית, אז את חיה בסרט. אותך אני מחפשת. סליחה. אותי? את הבחורה מאחלה, לא? כן. מעולה, אני לא רוצה להציק לך, אבל את הכרת לי מקודם כמה חותרות מקסימות מחבר העמים, נכון? נכון, נכון. כן, האמת שאני בדיוק רציתי לספר את הסיפור של זויה כאן לעורכת של בשידור נוקב, אבל היא לא כל כך... מצוין, אז אני אשמח לשמוע את הסיפור שלה. באמת? עכשיו, אם אפשר. כן, בוא. בטח, וואו, איזו שאלה. תמיד כיף למגוש מישהי עם לב אנושי רחב ואוהב. הזאת. איפה אחראית? הגמדה עם הכיפונת על הראש. פאק. ואז בעל הולך לקחת כסף, הולכת לקחת ילדים, הולכת עבדה אין, דירה אין. קשה גברת לי במיניו. לא ראתה את הילדים שלה כבר 3 שנים. טוב, די, די, אני לא יכולה יותר, באמת. זאת אומרת, אני לא יכולה לשאת את הצער. אולי כדאי שנפסיק, היא גם נראית לי נרגשת מדי. אולי היא צריכה הסחת דעת. זויאלה, בואי, קראי מה כתוב כאן ותתרגמי לי. זויה, זויה, להתרכז פה. אוקיי, די לבכות. זויה, די לבכות. לא רואה. ברור שהיא לא רואה, איך אפשר לראות מבעד לדמעות האלה? זויה! נו, מתאוששים, החיים ממשיכים, יאללה, רבו אותה. לא, היא באמת לא רואה, לינוביץ', היא עיוורת. עיוורת? שעה וחצי חיים שכאלה היא מטרטרת לי פה ובסוף היא עיוורת? את לא בסדר. די, די, זו ילד, די, שש. אנחנו פה מכירות את המנגנון הפסיכולוגי הזה, נכון? רומן! היי, עם מי דיברת עכשיו? מה יש לך לדבר כל כך הרבה עם ביבי? אוקיי. משהו פה לא פרפקט.
אני יכולה להגיד משהו? ממש לא. תמיד את עקשנית כזאת. תמיד קינאתי בחברות שלי שהבנות שלהן היו כמו חברות, קשורות. את קינאת. מה את חושבת? שאני לא רציתי שתהיה בינינו קרבה, פתיחות? רק את עם הגאוותנות שלך. תמיד לא נתת לי לדבר, תמיד יודעת יותר טוב. אוקיי. דברי, אני מקשיבה. זה הצוואר. ידעתי. טוב, אני יודעת, הוא נפול, מקומט, כמו בורקס פטריות מאתמול. לא, לא, חסר משהו. זה מפה בפרלה. אמא שלי, זיכרון צדיקה לברכה, היא הבריחה את זה במלחמה. מתחת ללשון, נגיד. אוי, אמא. איזה לילה, אני מרגישה שהוא כל כך נפלא. אני משהו ספשייל בערב הזה, אמא. אני סוף סוף אקבל את העברה למיאמי. אני אהיה קרובה לג'וי שלי. וסוף סוף אלייך. אחרי כל השנים האלה, אמא. או, מאמי. מסת שם מגילות. אנגרי ברץ. הסיפור המתפוצלת לא עושה את העבודה שלה. יואו, איזה מתוקות הן, נכון? כן, משהו. נפלאות, באמת. תסלחי לי, אני חייבת ללכת לקליפ עושה לי. וואו, איזו אישה רגישה. ברוך, אפשר להישאר אדישה מול כל הסיפורים העצובים וכל הנשים האומללות. היי, היי, אתה, בואי נס. אתם עלי לי בבקשה וויסקי, מה אתה רוצה להדביע אותי פה ערב במיץ תפוזים? קדימה, דאבל! גוד איבנינג, ערב טוב, גבירותיי וגבירותיי, חותרות יקרות, כבוד השרה לינוביץ' וכל שאר המכובדות. נעמי שחר. בחוץ קצת סוער, אבל כאן חם ונעים. אני כל כך, כל כך מרוגשת. Lot of joint happiness here. להיות כאן מולכם. בערב כזה מרגש, כולו עטור ב-Girl Power. עבורי אישית, ואני בטוחה שעבור קפטן אכט וצוותה, יהיה. בראבו! זה באמת מסע שהוא יותר מהפלגה רגילה. לא. שלום לך. כן, כן, בטח, אני יודעת מי אתה. אני יודעת באיזה עיתון אתה עובד. כן. מה רצית? תגובתי בקשר למה? תקשיב, תקשיב ותקשיב לי טוב. חתיכת שערה ריקתה להתמסכה שכמוך. אם אתה תעז לפרסם שבץ מהשמועה המגוחכה הזאת, אתה תעבוד כל החיים שלך, כי אני אתבע אותך כזו תביעה שאתה לא תגמור איתי. שמעת? ערב גדוש לפנינו, אבל לא נפתח כמובן בלי ברכה מנציגת הממשלה. קהל נכבד, ladies and gentlemen, קבלו בבקשה, בחום ובכבוד, את סגנית השר. ידעתי. ידעתי. את מדברת עם רומן. עם רומן שלי. את מנהלת רומן עם רומן. עוד השרה, שהיא בעצמה מופת של אחווה אנשית ועוצמה מגדרית. חכי, תראי, מה אני עושה לך אחר כך? חכי. ועוד חברת הכנסת, עידית לינוביץ'. סגנית שר. תודה לכולם. אני מאוד שמחה להיות כאן היום. אין לכם מושג איזה תחושה היא להיות במקום שכולו מלא אנרגיות נשיות. נשים שעוזרות לנשים. בוא נצא, בוא אחרי. נשים עם פרגון ותמיכה. אל תבדקי לי את זה, מה זה למה? ככה, ככה, כי אתה סוחרת שלי כבר 30 שנה. ואני משלמת לך המון כסף בשביל זה.
תמצאי אותו! עוד רגע, אני כבר חוזרת אליו. וואי, נעמי שחר, שלום לך. היי, בחדשות. כן, כן, מרב בן בסט משידור נוקב. כן. צריך לשאול אותך כמה שאלות. ברור. למה התכנסנו פה? הכל למען הנשים האומללות הנהדרות האלה. לחיים, לחיי הנשים. בדיוק על זה רציתי לדבר איתך, נשים בטלוויזיה. כן. נשים מבוגרות בטלוויזיה. דרך אגב, הגיעו לאוזניי שמועות שתוכנית הבוקר שלך, יש בה שינויים. הבנתי, בסדר, תוריד את זה, תוריד את זה! אז חברות יקרות, חברות אהובות, חברות אמת שלי, שיהיה לנו יופי של משט, ושכולנו נחזור הביתה בשלום. תקשיבי טוב, עוד מילה אחת מהשקר המתואב הזה, אם אתה תעז לצלם, זה סוף הקריירה שלך, זה ברור! נעמי, תני לי לשאול... נעמי, אני אראה לכם מה זה! נעמי, חכי רגע! תודה רבה, תודה רבה לכבוד חברת הכנסת. סגנית השר. פרדון. ועכשיו, אם לא אכפת לכם, הייתי רוצה מילה אישית. כולנו נשים פה. נעמי, שום דבר לא יפורסם. די, זה לא אמת. חצקל נועמת. שמעת שאמרה חצקל נועמת? מספיק עם זה, תשתה. שהרוחה הזאת הערב חשובה לי במיוחד, ושכבר חצי שנה אני עובדת עליה very, very hard. אם תרשו לי בבקשה לשתף אתכן במשהו אישי, יש לי בת. היא בת 6. קוראים לה ג'וי. והיא גרה באמריקה עם אבא שלה. לא, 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 לא. אני לא אתן לך להרוס את המסיבה לכולם עם ההתבכיינויות שלך. אמא, בבקשה, אמא. תפסיקי. את חושבת שאני אתן לך להביך את עצמך לפני כולם בלי שאני אהיה נוכחת? אני אף פעם לא פספסתי שום השפלה פומבית שלה. לא בגן, לא בבית ספר, לא בחוג בלה, בשומרי משקל, בצבא. אז למה שאני אתחיל לפספס עכשיו? מה עוד שזה הולך ומשתפר? אז גבירותיי ורבותיי, שוב ערב טוב. אנחנו כאן באמת, כמו שאמרה הבת האהובה שלי. כולנו כאן אימהות ובנות, גם אני אימא. אני אימא של הברוריה הזאת. ועכשיו שהיא עוזבת אותי, אני רוצה לספר לכם על החוויה. מאסטרו! אמא, בבקשה, בבקשה. לפני יובל בערך, כל הסיוט התחיל. אמרו, נולדה לך בת, אני ראיתי פילי. להיותם לתינוקת, חלום של כל אישה. חבל שלי יצא, שמינה וגם טיפשה. ואין לי בת בכלל, היא רוצה אותי כבר זל. והוא ואל תשאל, אין לי בת בכלל. אין לי בת בכלל, היא רוצה אותי כבר זל. והוא ואל תשאל, אין לי בת בכלל. כמה זמן זה כבר? תגידי לי, כמה זמן זה כבר? כמה חודשים? כמה חודשים? אני לא יודעת, אולי חצי שנה. חצי שנה? איך יכולת לעשות לי את זה? איך יכולת? לא חמוד השני, איך את יכולת? אבי, בבקשה חזור אליי, זה נעמי שחר, זה הודעה שלישית, זה לא נאה, זה לא מכובד, לא לחזור. תודה רבה, שלום ולהתראות. אך, או, איי, או, אה. וואו! יואו, מה? יואו, מה?
להשפלות האלה שלך, אני כבר רגילה. אבל אתה הרס לי את הסיכוי לראות את ג'וי. עכשיו הם לא ייתנו לי לנסוע מפה. לא ייתנו לי לעזוב כאן. זה טוב מאוד. מה טוב בזה, נו? את חשבת פשוט לנסוע. פשוט לנסוע וזהו. שאני אשאר פה למות לבד כמו כלב. אני הבת שלי. ואת הבת שלי. ואני יכולה להרוס לך את החיים כמה שאני רוצה. את שומעת? כמה שאני רוצה. נו, אני יודעת מה עובר לך בראש. קדימה, תעשי את זה, אני אעזור לך. את יכולה לנצל את זה שיורד פה גשם. אף אחד לא יראה. אוי, לוזרית, קדימה. פעם אחת בחיים שלך תרצי משהו ותעשי אותו. פעם אחת בחיים הלובים שלך, הקטנים שלך. נו, קדימה! תעשי את זה! Bore down, the waves were big as mountains.
they felt they would surely drown. They jumped into the lifeboats, rowed away from the wreck. They didn't count them, they hadn't time. Five children were left behind. The children fought the storm all night and finally fell asleep. They didn't realize the ship had been blown across a reef into the light.